אוקיי. פונפון חמודון ביקר לפני יומיים בחנות הנעליים. אחרי שמדד כמה זוגות הוא בחר נעליים חמודות. וואי, גם אני רוצה כאלה. טוב, מחר. הוא נעל אותם לבד, כמו גדול. שמאלית וימנית על ימין ועל שמאל. מה זה ימין ושמאל? הוא השחיל את השרוכים וקשר בשני קשרים. את יכולה להראות איזה לי? גדול! ואז הוא בדק אם הן נוחות מספיק. הוא קפץ והתעמל בלי להקשיב. אבל אם הוא עומד על הראש הוא לא בדיוק בוחן את הנעליים. סבתא, את יכולה להראות לנו את התמונות של הסיפור? למצלמה? הנה. הוא בעט בכדור כמה בעיטות. הוא עלה וירד בכל המדרגות. גם אני יודע לעשות את זה. רץ איתן לבית הכנסת לכל התפילות. טיפס על הכיסא לנשק את המזוזות. את זה הבוס. הוא הלך לגינה ודרך בחול. הוא ניסה והצליח כמעט הכל. לא הצליח. כמעט כמוני. צחצח אותן במשחה שיהיו מבריקות. ניגב את הסוליה שיראו חדשות. מה חדשות? Yeah, well, I guess they weren't after they went through all the sandbox and everything. הוא חלץ אותם בערב לפני השינה והניח יפה על יד המיטה. אבל זה לא מסודר. נכון, זה לא נראה טוב. בבוקר הוא פקח עיניים, אמר מודה אני ונטל ידיים, לבש בגדים, קרב גרביים ונעל את הנעל. ייי פונפון! אך פונפון חמודון מרגיש היום, אינו יכול לזוז היום. מה השתנה פה מאתמול? כמובן ראו את נעל שמאל. היא על הרגל הימנית ונעל ימין על השמאלית. וזה סוף הסיפור. מה זה? כן. זה הסוף? לא, מחר עוד.